בשישו של אוקטובר, יום הולדת ושירים. כל אחד יוקח בראוני ונווה ראי. באים פה כחת העין, מתעלמת מן היד, לא עונה ל-SMSים רק משוקולד. יום גדול הוא יום מרוח בפונדק הקרוון, מטגנת את הלחם שהביא לרב. בת 40 ולספל לא לועסת היא חיות, מכירה את כל הברנג'ה, היא בכל מקום להיות, כי היא תפרחת ומוצלחת, לא יודעת איך לירוק, ממחזרת שקיות כי זה לא ירוק לזרוק. כן היא דואגת ולא בגד לילדים ואומנים, מגדלת ודוחפת וגוזרת קופונים, ואת הטוסיק בשביל טוניק תספק בכמויות, ולפעם הבאה גם את שלה תיתן לראות.